תשמע, דוד, ראיתי סרטון בטיק טוק שלוקחים מטבע, מניחים על בלוק של מנוע V12 של רולס רויס גוסט, והמטבע יציב. מנוע V12, שמים, מניעים, נותנים גז, המטבע לא נופל. אמיתי? לא רק אמיתי, אנחנו יכולים לבדוק את זה. מאיפה יש לך רולס רויס? לא אחרי. מטבע! 5 שקל. 5 שקלים. שימו לב, מנוע V12, 6.7 ליטר, 560 בערך כוחות סוס, מטבע 5 שקלים, מנוע כזה צריך לרתוע דוד כמו חולרה. מה, יחזיק או לא יחזיק? בואי נבדוק. יחזיק או לא יחזיק? יחזיק. בבקשה. כי זה הרוס, זה שיא הטכנולוגיה ושיא ה... תקשיב, זה מאתגר. יאללה, בואו נדבר, ברכה והצלחה. אוקיי, תניע. תן. יציב. שים אותו גם ככה. 3, 2, 1, צ'ו. יציב! תן גז! תראה מה זה, מנוע V12, כמו קסם. 3, 2, 1, יו! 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 אחי, אתה גאון! תן גז! רבותיי, מנוע V12. תראו מה זה, בלנס של מנוע V12. מטורף. זהו, המיתוס אמיתי. זה קורה, אפשר להניע, מנוע V12 לא זז. אין פה רמאות. אין פה כלום, אין פה דבק. תראה, תחזיק את המטבע רגע. אני מעביר מתחת את היד, תראו, אין. שום דבר.